לא דואג. מים. אנחנו צריכים מים בעוס. הוא לא מספק מים? זה שכן. אני מאוד אוהב ערק של... מקבל את הקורוזיה. ככל שהוא ותיק יותר, הוא יהיה יותר זהה לצבע שמסביב. אתם מבינים מה אני אומר? כן. כלומר, אם תראו ציור בהיר, ואחרי ציור כהה, הבהיר יהיה יותר צעיר מאשר הכהה. אבל, ריבונו של עולם, מה עם תאריך? כמו שכבר ראינו בשלב הרבות המאוחר. זהו, אז ציורי קיר מאוד מאוד יפים, ויש כאן בערך, אנחנו מדברים על 42 אלף אתרים. זה לא שלכם, זה שלכם, זה עוד איך. לא, מה זה פה? זה בעלה קנה. אנחנו תלווים מזרונים. סיגל, טרמפיסטית, מהרצליה. קפואה. Thank you.